היי כולם, שלום, וולקאם, ברוכים הבאים. תודה שהצטרפתם אליי. סרטון חדש היום לגבי זוגיות, אבל מכיוון אחר. כולם מדברים על זוגיות, כולם בתוך זוגיות, אחרי זוגיות, עם זוגיות, במאבק הזוגיות, ויש כאלה שלא מצליח להם משום מה. יש לי הרבה חברים כאלה, בנים, בנות, שהם פשוט מדהימים, ומשום מה לא מצליח להם. והם באמת רוצים אהבה. אז יש המון סיבות למה זה לא מצליח. שכן תלויות בנו, שלא תלויות בנו, שתלויות בסביבה, שלא תלויות בסביבה, המון. אז היום אנחנו נעשה פתיחה, ננסה 3 פתיחות, 3 מצבים. ננסה לראות למה ואיך אפשר לפתור את זה. אז מה קורה עם הזוגיות שלנו? אני קלי, אתם נמצאים בערוץ מחושפת, ואנחנו מתחילים. אוקיי, אז קודם כל אני מתנצלת, שכחתי לומר, אני קצת צרודה, אני מצטערת מתנצלת מראש. אז בואו נחשוב. קודם כל אנחנו נוציא 2 קלפים ראשונים שאמורים לתאר לנו מה הסיבה, או למה, או תמונת מצב, ואז עוד 3 קלפים שינסו להסביר לנו איך אפשר לפתור את זה, או אם אפשר לפתור את זה, או אם כן אפשר לפתור את זה, אי אפשר לפתור את זה. אוקיי, אז 2 קלפים ראשונים, 1 ו2. 2 הקלפים של הסיבה הראשונה הם הקלפים האלה. למה לא מצליחה לכם הזוגיות? מי שזה מתאים לו, זה מתאים לו, אם לא, אז זה יהיה בקלפים הבאים. אוקיי. הגישה שלכם לזוגיות היא מאוד, מאוד חמה, מאוד עדינה, מאוד לתת. אתם רואים בזוגיות דבר שהוא מאוד חלומי. כאילו, כנראה שהרבה פעמים לא הייתם בזוגיות, מבחינתכם זה בגדר סוג של חלום פנטזיה. אתם כל כך צמאים לזה, כל כך רוצים את זה, לא שאתם יודעים איך לגשת לזה, אז למה אין לכם זוגיות? מי שזה מדבר אליו התיאור הזה, בואו נמשיך. 3 קלפים נוספים. 1, 2, 3. הקלף הראשון, הקלף השני והקלף השלישי שמתארים מה הסיבה שאין לכם זוגיות, או שזה לא מצליח לכם, או שזה לא מחזיק מעמד. אז ככה, אתם מראש נראה כאילו אין לכם הערכה עצמית, אתם כאילו לא מספיק מעריכים את עצמכם. אתם בטוחים שזה לא יצליח. כשאתם מכירים אנשים ואתם יושבים בסביבה עם גברים, עם נשים, מה שאתם מחפשים, אתם תמיד נוהגים לדבר באמת, לדבר על הכל ולהראות שאתם מבינים וחכמים, לא בקטע שלא להשוויץ או להתגאות, אלא באמת זה אתם. וכיף לשבת איתכם וכיף לדבר איתכם, אבל זה סוג של מגננה, אין לכם ביטחון עצמי. אתם מרגישים שלא משנה מה תעשו, זה לא יצליח. אתם מראש שורפים את זה לעצמכם. אז מי שנמצא בסיטואציה כזו שאין לו כמעט זוגיות, זה לא מצליח, או שהוא כל הזמן הופך להיות החבר הטוב, הידיד הטוב, את הופכת להיות החברה הטובה, הידידה, כאילו אשת הסוד של, למה? זה כי אתם לא מעריכים את עצמכם מספיק. אתם מראש הורסים לעצמכם. אתם לא מאמינים בעצמכם. אתם לא בטוחים שיש לכם מה לתת. אתם כל הזמן באים מלמטה, וזה לא נכון וזה לא טוב, ויש לכם המון מה לתת. ברגע שתבינו ותאהבו את מי שאתם באמת, ואתם באמת אוהבים, אבל כשזה כלפי חוץ אתם מאבדים את זה. אתם מראש פוסלים. מי שפוסל מראש, איזו עוד אפשרות יכולה להיות לו? איזו עוד... נראה לכם שזה אפשרי? תחשבו, אם מראש בן אדם בא בגישה של זה לא יצליח, אף אחד לא תרצה אותי, הוא לא ירצה אותי, הוא סתם ייקח אותי בתור חברה טובה, אז כבר סגרתם הכל, אתם כבר באים כחברים טובים. אתם באים כסחבקייה,
כמה קורה, ואתם, במקום לדבר על עצמכם, אתם כל הזמן רוצים לשמוע לבן אדם שממולכם, לא, ספרו מי אתם, תשוויצו, תוציאו את עצמכם החוצה. זה מה שמעניין את מי שרוצה להכיר אתכם. זו סיבה ראשונה. עכשיו נעבור לסיבה השנייה. שאין לי מושג מה היא הולכת להיות, אבל אנחנו תכף נראה. אז חברים, זוגיות זה דבר מדהים. זוגיות זה דבר כיפי, כשהיא טובה. שהיא טובה והיא מכילה והיא בריאה והיא אותו דבר והכל זה כיף. אתם שווים. בדיוק כמו שמי שמולכם, ותאמינו לי שמי שיושב מולכם, גם הוא נמצא בחששות ומגננות בדיוק כמוכם, אבל הם שחקנים יותר טובים מכם. ויש לכם מה להציע. תפסיקו להציע את התומך ואת החבר ואת העוזר ואת החבר'ה. אתם לא חבר'ה, אתם בני בנות זוג. אוקיי, בואו נראה. סיבה שנייה, מה קורה עם הזוגיות שלכם. סיבה שנייה. נראה כי אתם מאוד רוצים להקים משפחה, ילדים. אתם רוצים את האהבה האולטימטיבית ואת הילדים והמשפחתיות. וזה כנראה חנק הרבה פעמים קשרים לפני. אתם ישר מגיעים כשיש לכם, היה לכם זוגיות, כן? כשיש לכם זוגיות אתם ממש בהגזמה, כן? אחרי כמה ימים אתם כבר רוצים לדעת איך נקרא לילדים שלנו, וכאלה וכהנה וכהנה, וזה מה שבסופו של דבר הורס לכם. כי אתם באים בפול פאוור עם הכל, כשאתם לא באמת מכירים את מי שאיתכם, והוא עדיין לא מכיר אתכם, או היא לא מכירה אותך. וזה מדהים שאתם רוצים להקים משפחה, והכל טוב ויפה, וכל אהבה שבעולם. אבל לא כולם נמצאים עם החשיבה הזו, וזה די מלחיץ, זה מאוד מלחיץ. וזאת הסיבה שאחרי חודשיים 3 זה נגמר. אז בואו נראה איך אפשר לפתור את זה. עוד 3 קלפים. 1, 2, 3. 3 קלפים שיצאו. הקלפים האלה, האוהבים, מעשה חדש, אסמתות והשטן. אוקיי, מה שאומר דבר כזה? אחרי שזה נגמר, אתם מרגישים מנוצלים. מה? נתתי את הנשמה, אהבתי אותה כמו, היא הייתה בשבילי הכל, הוא היה בשבילי הכל, אני הרמתי אותו על הידיים, הכל נתתי לו, את הנשמה שלי. הוא סתם, הוא זלזל בי, הוא שיחק בי, נמאס לי, די, לא רוצה, כן רוצה, בום. מה הבעיה בזוגיות הזו? אתם באים על 100, מה שאמרתי. אתם מתאהבים בשניות. אתם ברגע אחד נוטשים את כל החברים מסביב, וכל מה שאתם רואים זה רק את אותו. כל מה שאתה רואה זה רק אותה. לא חברים, לא יציאות, לא פוקר יום חמישי, כלום. פול פאוור, יאללה טלפונים, יאללה אס-אמסים, איפה אתה, מה אתה עושה, מה אתה עושה, טק, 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 תוך 2, 3 חודש, חנק. ואז הבן או הבת זוג שלכם, או מי שמכיר אתכם, מרגיש חנוק. ואז הוא אומר, רגע, פאוזה, בואו נבדוק יחסנו לאן, אנחנו רק בהתחלה. ואז הוא הופך אתכם בדיוק הפוך. כל מה שהיה באהבה נהיה במה, הכל נתתי, הכל עשיתי. זה מה שאתם רצים לחברים, ומתחילים לספר, נתתי הכל, עשיתי הכל. פעם, סתם, ניצול, הוא ניצל אותי, היא ניצלה אותי, הוא שיחק בי, היא שיחקה בי, הוא לא פעם, וזה נגמר. מה המסקנה כאן? זה לא שאתם הולכים לשנות את עצמכם, ברור לי שלא. רק תנסו קצת, לשים את עצמכם בצד השני. תהפכו את התמונה ותחשבו שאתם מכירים. את מכירה מישהו, אתה מכיר מישהי, וזה התחלה, אתם לא עפים. ומי שאיתכם עף עליכם, וחונק, ועוטף, ולמה, ומה עשית, ואיפה אתה, ולמה לא ענית לטלפון, מה את עושה, למה הוואטסאפ זמין בשעה 2 לפנות בוקר, וכו', ותראו איך אתם מרגישים אחרי חודש. חנק, ואז כל מה שהיה שם נגמר. וחבל, ואז זה עוד פעם ועוד פעם. זו סיבה שנייה.
נעבור לעוד סיבה שיכולה להיות מה קורה עם הזוגיות, למה אין לי זוגיות, למה היא נגמרת, או למה אני לא מצליח למצוא אף אחד. אוקיי? אז הסיבה השלישית שלנו תהיה, בואו נראה, ניקח את הקלף הזה ואת הקלף הזה. אוקיי? זו הסיבה השלישית. מה קורה? אוקיי. הקלף הזה, הסחרבות ומזל הקרב, שמזל הקרב מדברת על מיניות, מיניות, מיניות. המון מיניות. אוקיי, בואו נראה מה הבעיה עם המיניות. בזוגיות. יכול להיות שיש לכם בעיה עם אינטימיות, יכול להיות שיש לכם בעיה עם מגע, קשה לכם להיפתח מבחינה מינית, או להפך, אתם אנשים מאוד מיניים שלא שבעים מזה, וזה מה שמעניין אתכם, זה הראש שלכם, זה הכל, זה הכל, זה הכל. בואו נראה מה הקלפים הבאים אומרים. 3 קלפים. 1, 2, 3. קלף המוות, קלף של מלך האריות, מלך המטוס שזה מזל אריה, ונסיך החרבות. אוקיי, אז מה הסיבה? מה קורה כאן? אם ניקח את הקטע שאתם אנשים מאוד מיניים, וכל מה שמעניין אתכם זה טה, זו הבעיה, אתם ממצים מהר. מי שאוהב, ונסתכל, זה כל פעם צריך חידושים וחידושים, והם אוהבים. עכשיו, זה מה שמוליך אתכם, זה מה שמדריך אתכם. וזוגיות זה לא רק מגע, זוגיות זה לא רק מיניות, זוגיות זה לא רק שם, אתם יודעים. מצד שני, אם יש לך או לך בעיה עם מיניות, קשה לכם להיפתח מינית, שכאלה, כדאי, לאט לאט, פאוזה, לאט לאט. אבל היום, עם הטירוף הזה שהכל רץ מאוד מאוד מהר, קשה לאנשים, כמעט מאוד קשה למצוא אנשים שמוכנים לחכות עם זה קצת. כי אז הם מתחילים להרגיש, רגע, אולי משהו לא בסדר בו, אולי משהו לא דפוק אצלה, סליחה על הביטוי שאני מתבטא, כן? משהו שם לא בסדר. ואז כל העוצמה הזו, כל הנושא הזה מתפרק. סתם. זה לא קשור אליכם וזה לא קשור למי שאיתכם. זה קשור לסיטואציה. תנסו לחשוב. אם יש לכם בעיה עם להיחשף, בכל זאת זה להיחשף, זה גוף, זה מגע, זה רגשות, זה כל מה שקשור מסביב. ויש אנשים שמאוד קשה להם עם אינטימיות, הם צריכים אותה לאט, לאט. חשוב פשוט להגיד את זה מההתחלה, ובאהבה. אם אומרים הכל מההתחלה זה הרבה יותר קל. מצד שני, אם אתם אנשים סקס זה הדבר הכי חשוב לכם בזוגיות, וזוגיות זה סקס, וזה מה שמעניין, ורק זוגיות ורק סקס, באיזשהו שלב זה נגמר, כי ממצים את זה, ואז רוצים משהו חדש, משהו מעניין יותר. אז זו יכולה להיות סיבה שלישית, למה לכם אין זוגיות. בואו נראה. אז בואו ננסה למצוא עוד סיבה. אבל לפני הכל, לפני כן, חשוב לי להגיד דבר כזה. אף אחד לא אשם. לפעמים קורה, כמו שאמרתי, יש לי חברים מאוד מאוד טובים שהם פשוט אנשים מושלמים. כאילו, הרבה אומרים לי, אז למה את לא משדכת בין הגברים הפנויים לבין הנשים הפנויות בעצם? כי זה לא קשור, זה אנשים, חלק מהם הם מקטע אחר בחיים שלי וקטע אחר, וזה לא משתלב וחבל. יש גם עניינים של כל מיני גילאים, אבל בפשט, אני חושבת שכשאתה באמת רוצה, באמת מוכן לזוגיות, הזוגיות מגיעה. העניין הוא שאנחנו כמעט לרוב לא באמת מוכנים, אלא יותר מאוהבים ברעיון של להיות מאוהב ולהיות בתוך זוגיות, ואז כשאנחנו בתוכה, משהו שם, אם כמובן לא תמיד, כן? משהו שם בעצם זה לא מה שרצינו, כאילו, אנחנו רצינו את ההתלהבות, אנחנו רצינו את הרשום, זוגיות. כן, יופי. אוקיי, בואו ננסה לראות איזה עוד סיבה יכולה להיות. מה קורה עם הזוגיות שלכם? אז קלף אחד, וניקח אחד מכאן, קלף שני. אוקיי. אתם דווקא אנשים, פה אין סיבה שקשורה אליכם. אתם מאוד רוצים זוגיות. אתם רוצים זוגיות לטווח ארוך, לא משהו קצר ולא משהו שטחי. זה אתם. מאוד שקולים, עם הפנים קדימה, רוצים, באמת שרוצים, מחכים לזה בציפייה. מאוד מאוד מאוד. בואו נראה מה מעכב אתכם כאן. 1, 2, 3.
יש לנו את קלף הירח, יש לנו את קלף 10 הקלפים של המשפחתיות, ויש לנו את קלף המרכבה. אוקיי, אז מה הבעיה פה? פה אין בעיה, כמו שאמרתי, אתם מאוד רוצים משפחתיות, אתם רוצים, אתם באמת רוצים זוגיות, אבל מצד אחד זה מפחיד אתכם, כי אתם לא יודעים אם זה יישאר תמיד יציב, או שזה באמת ילך לאיך שאתם רוצים, וזה מפחיד אתכם, אבל אין פה בעיה, הבעיה היא לא אצלכם כמו שאמרתי. אתם פוחדים, אתם מאוד רוצים, אתם פוחדים, כל דבר שהוא מפחיד, וזה לא מגיע. ואתם באמת, באמת, באמת רוצים. אני חושבת שהבעיה היחידה היא שאתם לא יוצאים החוצה. אתם רוצים זוגיות, אתם מוכנים לזוגיות, אתם אנשים לזוגיות, אתם באמת מאוד מאוד מוכנים לזה, אבל אתם לא יוצאים מהבית, אתם כאילו לא יוצאים, לא נפגשים, לא שום דבר, הכל אצלכם, כאילו החיים שלכם הם מאוד מסודרים כאלה, מאוד גבוהים, הכל יציב, הכל זה, אתם לא חורגים, לא הולכים לכל מיני מפגשים, לא מנסים לפגוש אנשים, ובסופר או באמפם או whatever, בסופר פארם, אפשר לפגוש אנשים, אבל זה לא המקום. ובשביל לפגוש את הבן זוג או את הבת זוג שלכם, אתם חייבים לצאת החוצה. אלה היו, זה היה האחרון לפי דעתי, אבל אני לא אסתפק בזה. אני אגיד דבר כזה. נמצא עוד 3 קלפים. צדק? יום הדין. אוקיי. אני אקח קצת ממני, אוקיי? אני אחשוף מעט את עצמי. יש כאלה שנפגעו מבגידה, מחוסר אמון, לא חייב להיות בגידה, אבל יש כל מיני חוסר אמון, מהרבה דברים. וקשה להם להאמין באנשים. מאוד קשה להאמין באנשים. מצד שני, יש כאלה שמאוד מחוברים לאמא בבית, ואף אחת לא תהיה כמו אמא שלי. ברור, אף אחת לא תהיה כמו אמא שלך. אין ספק, אף אחד גם לא רוצה להיות אמא שלך, ואל תחפש להחליף. זו בעיה ראשונה, זו בעיה שנייה, זו בעיה שלישית. בעיה שלישית זה באמת לצאת מתוך, להחליט שאני, זהו, אני רוצה, אני קם, אני משנה את החיים שלי. אלה 3 הדברים האלה האחרונים. פחד מבגידה, בגלל שאתם יודעים שהרבה, יש המון, כאילו היום זה, לא ניכנס לזה, בגידות, חוסר אמון, וכו'. השוואה אתה יודע, גברים משום מה נוטים להשוות לאמא, ונשים מאוד מתעצבנות כשמשווים אותם לאמא. והקטע שלה להחליט שזה מה שאני רוצה לעשות בחיים שלי, את השינוי הזה. אלה עוד 3 סיבות, אתם צריכים להחליט מה קשור אליכם. בפועל, שום דבר לא קשור רק אליכם. ושום דבר לא קשור רק למי שמולכם. ולפעמים זה לא מסתדר, ולפעמים זה לא מצליח. ואני מאחלת לכם באמת אני מאחלת מכל הלב זוגיות לכולם. אבל היום, כאילו, היום אמנם נורא קשה, היום הכל נגיש, ובשנייה כבר אתה יודע מי מולך, ואתה טק, וכן ולא, ואייץ ודייץ. וזה איבד את כל הרומנטיקה, וזה איבד את כל ההתרגשות. אבל עדיין, נכון שזה הרבה יותר קשה למצוא זוגיות היום, וגם ככל שמתבגרים, ואם זה זוגיות שנייה, ואם זה פרק ב' או פרק ד' או פרק י' ג', לא משנה מה, קשה, זה קשה. אם אתם רוצים משהו שהוא טוב, זה קשה. אם אתם רוצים משהו שהוא הראי, זה נמצא בכל מקום. אז אין לי מה להגיד תכלס, כאילו אין פה מה. אמרתי לכם מההתחלה, זה לא הולך להיות מה יהיה עם זה. אבל אם אתם חושבים שמגיעה לכם זוגיות, דבר ראשון, תאמינו בעצמכם. כשאתם יושבים מול בן אדם או בת אדם, תספרו מי אתם. רגע, אני ארים את המצלמה ואני כבר איתכם שנייה. אוקיי.
אז כמו שאמרתי, זוגיות. זה לא תמיד, כמעט אף פעם זה לא קשור רק אליכם. יש דברים שקשורים אליכם, יש דברים שקשורים לנסיבות. למשל, החיים היום הם חיים, לא כמו שהיו לפני 20 שנה, היום הכל חשוף, היום מאוד קל, מאוד נגיש. גם מאוד קל להגיד לא, מאוד קל, כאילו, רוצים להכיר לך מישהו, אז את כבר רוצה לראות את התמונה שלו, ואיך הוא נראה, ומה את מספרת, ומה אוהב לעשות, ואנחנו, לפי כמה פיסות מידע קטנות, ואיזו תמונה שכן מושקעה או לא מושקעה, אנחנו כן פוסלים או לא פוסלים, אבל זה לא באמת הבן אדם שמולנו. אותו דבר, כמו שלא הייתם רוצים שיפסלו אתכם בשנייה בלי שיכירו אתכם, אל תנסו לפסול את הצד השני. דבר שני, כשאתם באים, לא משנה איפה אתם נמצאים, תספרו על עצמכם, תראו מי אתם. אל תהיו כל הזמן לאוזן הקשבת, כי זה מה שיקחו אתכם, בתור החברה הטוב, החבר הטוב, לאוזן הקשבת. כיף לדבר איתם, כן, בן אדם מדהים, יו, איזה כיף היה לי לדבר איתו, 3 שעות ישבנו לדבר, וזהו, נורא נחמד. דבר נוסף, מההתחלה, מראש, אם יש לכם איזה שהם בעיות, איזה שהם דברים שקשה לכם איתם, תגידו הכל. מההתחלה, כמובן, לא, מההתחלה, בן אדם יש להם רעד, תגידי, אצבע ידריים, לא. ברגע שאתם רואים שזה מתקדם, תספרו על עצמכם, מה קצת יותר קל לכם, מה יותר קשה לכם, מה אתם אוהבים, מה אתם לא אוהבים. ודבר אחרון, זוגיות, אין דבר נכון או לא נכון, ואין, אומרים שיש טייפקאסט, בסדר, טייפקאסט זה נחמד, אבל יכולות להיות התאהבויות, לפעמים אני חושבת על זוגיות, כל מיני זוגיות שהיו לי בחיים, אין קשר בין אחד לשני, ממש לא. יש משהו, בכל אחד יש בו בפנימיות שלו שקוסם לכם, ואת אותו דבר שאצלכם, שאתם יודעים שיש בכם את הקסם הזה, אותו תוציאו החוצה. וזהו, שיהיה לכם בהצלחה, שתהיה לנו זוגיות לכולם, כמה שאתם רוצים. איזו זוגיות שבא לכם, לטווח ארוך, לטווח קצר, ליום, לשנה, לכל החיים, לפרק ד', לפרק י"ב, העיקר שתהיו מאושרים. תודה שהייתם איתי. באהבה ממני. יאללה ביי.